מיכל מצוב, ואני פספסתי את חוויית תנועות הנוער שלי. אני ממש רוצה לתקן את זה ולמצוא את תנועת הנוער שהכי תתאים לי ושאני הכי אהנה בה בגיל 26. אני רוצה להצטרף לאיזושהי תנועת נוער מגניבה, עדיף עכשיו מאשר לעולם לא. יאללה, בואו איתי. והיום אנחנו נמצאים בתנועת הנוער, הנוער העובד והלומד. היי, מה קורה? בסדר. תודה רבה. זו החולצה. זה מזכיר לי את החולצה של המחנות העולים. טאדן, אני מוכנה לפעולה. כן. מה האיחוד שלכם בצבע? אז הכחול זה בעצם העבודה, מסמל את העבודה של הפועלים, והאדום זה השוויון, סמל השוויון. עכשיו אנחנו נעשה טרנזישן, אני הולכת להחליף את החולצה, אז עוד כמה שניות, חכו. עכשיו אני חלק מכם, חברים. אה, וואו. תודה. זהו, אני שלכם. וואו, איזה יפה. לא עשו לי את זה באף מקום ככה, קבלת פנים מפוארת. בואו נלך כולם. אנחנו לומדים איך להתאים את הפעולה לקבוצה שאנחנו מדריכים. כל קבוצה היא קצת שונה מקבוצה אחרת, ואם אני מביאה פעולה שהיא כללית יותר, אז כל מדריך צריך להתאים אותה לקבוצה שלו. ולמה אני נמצאת בקבוצה של מדריכים? כי את הולכת להדריך היום גם. Oh my god! אימאלה. איזה מסרים אנחנו רוצים להעביר לחניכים שלנו בכלל? קבלה. סובל בלי שיפוטיות, כאילו. סובלנות וסובלנות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתחלק לשתי קבוצות, ויהיה פה כל מיני סוגים של קבוצות, וכל קבוצה תצטרך להתאים את המתודה לקבוצה. למה נגיד אתם רוצים להיות מדריכים? אני רוצה להיות מדריך בגלל שדבר ראשון אני רואה את כל המדריכים שהדריכו אותי, ואני דווקא חושב שזה אחד החוויות הכיפיות שאפשר לעשות בנערות שלי, ואני חושב שזה זמן לנצל את ההזדמנות הזאת. מה אתם הכי אוהבים כמדריכים? בעיקר לפגוש את הילדים וכאילו להיות איתם. זה גם נותן ממש סיפוק, אני חוזרת הביתה גם אם זה אחרי הפעולה שהלכה קצת פחות טוב, כמו גדולה כאילו עשיתי משהו. זה מקום לשנות. אני באמת חושבת שיש פה ערכים שחשובים ושהם מעבר לתנועה, שהם כאילו מלמדים אותי ממש איך להיות בן אדם. משחק כדורגל המדגים את הצורך בחוקים והקשר בין חברה דמוקרטית לשיטה דמוקרטית. הבנתי, אוקיי, אני צריכה לבחור מה אני רוצה להעביר בפעולה. אני צריכה לשים את הפתק? אימאלה, איך הם אוהבים לעשות לי ספורט כל התנועות האלה? יאללה, יאללה, אני לא יודעת שמות. אימא, אז עכשיו תורי. מה הם ניצחו? לא פייר. מי? כל הכנים, מי יוצא מן הכלל, יש אנשים מקולקלים בחזרה למפעל. אני ראשון שעוד חצי מטיפון בון, אני הקן ששולט במחוז הצפון. אני לא יודעת. בעצם יש לנו 4 חלקים בפעולה, ושניים מהחלקים, מיכל תדריך לבד, אנחנו נהיה איתה שם. בעצם המסר הוא לקבל את השונה, ושלכל אדם יש את התחביבים שלו ודברים שאוהב לעשות. שכל אחד כותב משהו אחר על החתיכה של פאזל, לראות שלכל אחד יש תחביבים שונים וכל אחד הוא שונה. ולמרות זאת זה מתחבר, כאילו, למרות זאת אנחנו מתחברים כקבוצה. אני מאוד מתרגשת להדריך, אני לא נראה לי שאי פעם הדרכתי בחיים שלי, אז זה קצת מרחיץ אותי, אני פוחדת שאני אעשה פדיחות, אבל אנחנו נתמודד. יהיה טוב. הולכים להדריך. בואו. איזה התרגשות.
היי, מה קורה? איזה כיתה אתם? ג'ימל. וואו. אז אנחנו עכשיו הולכים להתחיל, זאת הפעולה הראשונה שלי, אז אולי אני אעשה פדיחות. אבל זה בסדר, נכון? כן. המשחק הראשון שנשחק זה משחק שנקרא דג מלוח. אתם מכירים אותו? כן. מעולה, אז אני צריכה להסביר או ש... לא. מה, נעשה בנים נגד בנות? זה אחד. זה אחד. איזה כיף, כן. אה, נכון. וואי, כמה זמן לא שיחקתי במשחק הזה. שנים, כשהייתי בתשע שיחקתי במשחק הזה. אה, והם בני תשע. אחת, שתיים, שלוש, דג מלוח! תזכיר למה זה? אני הולך פה השדות של צודית. זה לא מצחיק. מה? אוי, לא, לא, לא. הייתי צריכה להיות... רגע, מה? מה עושים? מה זה? סיפור! אה, זה אני לא מכירה. עושים סיפור וצריך להגיד שלוש פעמים דג מלוח, ואז בפעם השלישית כולם צריכים לברוח. ואיך שאמרת, זה טוב. היו, היה פעם דג מלוח. רוץ! אני לא רצה. יאללה, רוצו! אחת, שתיים, שלוש, דג מלוח! מה? אוי, לא ראיתי. איך אתה תמיד... אני לא מבינה איך אתה תמיד עושה את זה. סיפור! הוא אהב את דג מלוח! אוי, לא. אה, זהו, תפסת? אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לשחק הרצל אמר. מי היה הרצל? יפה, כל הכבוד. הרצל אמר לשים ידיים על הראש. לשים ידיים על המותניים. אבל לא אמרתי! הרצל אמר ללטף את השיער. היא אמרה, הרצל אמר... ניסה את זה! הרצל אמר לשבת! לא! הרצל אמר לעמוד! נו, די! הרצל הזה? אתם מוכנים למשימה הראשונה? כן! אני לא שומעת. כן! כן! המשימה הראשונה שלכם, להסתדר לפי גובה. יאללה. בינתיים זה ממש קשה. קשה לי להשתלט עליהם. אבל הם ממש חמודים, כאילו אני מרצה כאילו עם האחים הקטנים שלי. אולי נערבב ביניהם או שזה לא עובד? הם בנות מסודרות. דג, אם איזה קשה. לא, בכללי, הבנים יותר היפרקטיים. כן. גם את יכולה כזה, בסוף אולי כזה להצטלם איתם, משהו שכזה יסגור בטוב את זה, או לעשות שוב דג מלוח, הם ממש נהנו. וגם את היית כאילו תותחית, כולם היו כזה, יאללה, דג מלוח. כן. מוכנים. תודה. יש לי כל כך הרבה הערכה למדריכים, הם עושים עבודה כל כך קשה, אני לא יודעת איך אתם עושים את זה, כאילו. אני מאבדת את עצמי. נראה לי אני צריכה להישאר חניכה, עדיף. אז מה הערכים של התנועה שלכם? התנועה הוקמה בעצם כדי לעזור לנערים עובדים ועל ידי נערים עובדים. וגם יש לנו מין כרטיסיות כאלה שכתוב בהם מה שכר המינימום לכל גיל שאנחנו מגיעים לבית ספר ומעבירים שיעורי חברה בתיכון כדי שילדים בעצם, נערים ידעו מה הזכויות שלהם בעבודה ולא סתם ילכו וינצלו אותם. נאמן, חשוב ממש. יש לנו משימה ממש קשה בשבילכם עכשיו. אז יאללה, להקשיב, בנים. בנים, אתם מוכנים למשהו קשה ממש? אתם צריכים במשך דקה שלמה לעמוד בלי לזוז בכלל. ושימו לב, תחרות בנים בנות. התחלתי. לא לזוז. פסול. בואו נראה מי יהיה הכי חזק. בלא לזוז. בוף. זה מוזיאון השעווה. אתם צריכים לקפוץ למשך דקה. לקפוץ ולא להפסיק. וואי, זה קשה. לא לעזור ככה. רגע, רגע, לא ספרנו דקה. מי שמפסיק נפסל. ארבע, שלוש, שתיים, אחת. בנים, בואו נרכיב את הפאזל. אתם יכולים לבד. אני מחזיקה. בואו, יאללה, מעגל, מעגל, מעגל. יאללה, מעגל, מעגל. תשמעו שזה ממש ממש קשה.
אני לא יודעת כמה אתם רואים שאני מאבדת את עצמי. יאללה, הרקדה, בנים, בואו! וואו, איזה אנרגיות, עשיתי מלא ספורט עכשיו. היה לי ממש כיף איתכם, אתם ממש כמו משפחה, כאילו מה זה כמו, אתם משפחה והערכים שלכם מדהימים, כאילו אני באמת אומרת לכם את זה. כל הכבוד למדריכים וגם לחניכים, זה עבודה כל כך קשה להיות מדריך ואתם באמת צריכים להעריך את מה שהם עושים כי הם עושים עבודה מדהימה וקשה. כיפאק למדריכים, כיפאק! ויום אחד גם אתן בתור חניכות תהיו מדריכות, נכון? כן, היא הייתה מדריכה מעולה. תודה, תודה רבה. באמת הייתי מעולה? כן. לא עשית פדיחות כמו אחרות. רגע, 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 לא לעבור לסרטון הבא. אני לוסי אריש, ולי ולחברים שלי יש משהו מאוד חשוב להגיד לכם. בדמוקרט TV אנחנו עושים תוכן מכל הסוגים. מעניין, מעמיק, מגוון וגם פאן. דמוקרט TV הוא ערוץ עצמאי שמומן על ידיכם, על ידי הצופים. כדי שנמשיך לעשות תוכן איכותי, כמו זה שראיתם עכשיו, בדמוקרט TV, אנחנו צריכים אתכם. דמוקרט TV הוא תוכן שלכם ובשבילכם. תודה.